אהלן, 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 אהלן. ברוכים השבים, חברים, לפודקאסט מדד יעילות. מה קורה? התגעגענו מאוד. איזה פגרה ארוכה, יאללה, יותר ארוכה מהשיער של שנגליה. חוזרים לעונה מטורפת, הרבה שמות חדשים, קבוצות חדשות ושתי קבוצות ישראליות. היסטוריה. אז ברוח החגים המתקרבים, וביניהם ראש השנה, רציתי לאחל לנו ברכות לתחילת השנה החדשה. של הספורט תשמור על הרגל, ושרוצלן יפסיק לעשות עבירות עוקף כמו עגל. שמירו ישמור על כשירות ושיפסיק לשבת ביציע, ושמייק ג'יימס יניב כבר את הגביע, שמונקה יפסיק על המגרש להתבדח, ושמרקוס האווארד ימשיך את עמית לשמח, שהכוכב יפסיקו להביא את כל הבא ליד, ושילמדו איך משחקים מהקבוצה השנייה בבלגרד, שדניאל יפסיק כבר בפנטזי לפגוע, כי אם לא נפתח עליו הרבה עיניים מלאות ברוע, שהקבוצות הישראליות ייראו כמו אלופות, והלוואי, הלוואי כבר כל החטופים והחטופות יחזרו. שנה טובה חברים, מלאה בטוב, מי ייתן תמיד תפגעו בקפטן, ויאללה, בואו נצא לעונה חדשה. דניאל, הבמה שלך. אלעד, קודם כל, נאום 10 מ-10. אוהב אותך. לא היה אלעד פתיחות שאפו, כאלה. כל הכבוד, באמת פתיח לפנתיאון. ככה פותחים עונה. מה היידה? בוא נרוץ. טוב, יאללה, אתם רואים? עוד לא? יאללה. תאשרו לי. עכשיו רואים. יאללה, בואו נדבר רק על השינויים דקה, המשחק יצא אתמול, רק נציג את השינויים הגדולים. בגדול, הם תמיד היו תלונות על זה שהם מחשיבים את הפלייאוף והפליין, אז נגיד בפנטזי NBA זה לא נחשב, אז מה שהם עשו, הם פיצלו את זה לשלושה תחרויות, או שתיים, ופשוט העונה הרגילה תסתיים, והכל מתאפס, מיקומים, תקציב, הכל, ויהיה פליין, פלייאוף ופיינל פור. זה פנטזי אחר. שתי תחרויות למעשה. עונה סדירה ופליין ומעלה. ככה זה שיש לכם עוד צ'אנס. הקפטן חזר לכפול 2, שוב חזר להיות משמעותי, רלוונטי. לחברים שלנו מהפנטזי פרמייר ליג, אז יצרו פה גביע. הוא קצת שונה, הוא מתחיל אחרי סיבוב שישי. ל-128,000 שיהיו. הם ישחקו את הגביע, ממחזור שישי עד 20, בשיטת ראש בראש, לדוגמה, אתה מול קבוצה אחרת, מי שיש יותר נקודות עולה שלב, ככה מצמצמים את השחקנים. אז זה הגביע, ויש עוד סוג של גביע אחר כך, זה עוד תואר. הם יצרו פה עוד משחק של סוג של לחזות מי ינצח, מי שרוצה זה גם עם פרסים, כאילו יהיה לכם משחקים ואתם תצטרכו לבחור מי ינצח. הם יצרו כזה אופציה לעשות, לשתף את הקבוצה דרך האפליקציה. זה פשוט ייצור לכם תמונה יותר יפה מאשר מה שקרה עד עכשיו, תכף אני אראה את זה. זהו, עוד כמה דברים שטותיים, פחות, הם עדיין לא נתנו לנו את הנוסחה של איך הם מחשבים כמה שחקן אמור לרדת, לעלות במחיר, ויצרו פה אבטר וכל מיני שטויות שזה פחות רלוונטי. זהו, אחרי זה נחזור לפנטזי אחר כך, אבל זה השינויים המשמעותיים. יש לכם איזה משהו להגיד על הקפטן שחזר? בשעה טובה קפטן חזר להיות כפול 2, ובאמת זה היה בדיחה שנה קודמת פי 1.5, זה ממש משמעותי, אבל הדבר הנוסף הוא שאנחנו מחכים לעדכון לגבי המחירים, שזה נדבך רציני בעונת פנטזי, שסוף סוף נוכל להבין איך זה בדיוק עובד. וזהו, אפשר לדבר קצת על כל הסיבובים, מתי יש Unlimited Trades, סיבוב חמישי אני רואה, סיבוב 11, אז ככה שחשוב מאוד לבנות את הקבוצה כמו שצריך, זה לא הולך להיות פשוט. אפשר להמשיך, אמרתם הכל, הכי חשוב כרגע זה הקפטן באמת, ראינו את זה שנה שעברה, לא פתחת טוב את העונה, אחרי זה מאוד מאוד קשה במשך העונה לרדוף, כי כולם כבר לוקחים את אותם השחקנים, ובאמת מה שעושה את ההבדל זה הפגיעה בקפטן. אז פלוס 2 פה מאוד מאוד קריטי. כפול 2. טוב, רק אני אגיד, אנחנו התלוננו על החילופים, על ווילד קארד, כמו שזה נקרא בפרמייר ליג. 6, אני חושב שזה מוגזם, היו צריכים לעשות 2 ומתי שאנחנו רוצים, אבל טוב, את זה הם השאירו. טוב, ונעבור למה שהתכנסנו בשבילו, זה באמת קצת לנתח את הסגלים. אז נתחיל עם האלופה פנר, ואחרי זה נעשה באמת מדד כוח שלנו. אז בגדול הם הביאו את ברנדון בוסטון מה-NBA, הם הביאו את ינטונן וטיילון אורטון טאקר בדרך, גם עוד שחקן NBA לשעבר.
איבדו את מקולום, איבדו את גודוריץ', נייג'ל אייז, ה-MVP, ודשון פייר. אפשר להגיד שגם בנגו הסנטר הוא נפסל לתקופה ארוכה. אז בגדול הסגל שלהם, בולדווין, סקוטי, ז'אגרס, דבון הול, בוסטון, אורטון טאקר כנראה, מליך לא רלוונטי, בטים גם לא, חזר מהשאלה. בונזי, טאריק ביברוביץ', ינטונן, מלי, בירץ' וסנלי, כנראה סנלי, כאילו כנראה הוא יישאר שם. זהו, אני חושב שהם נחלשו, אי אפשר באמת להחליף את נייג'ל אייז. גודוריץ', אני חושב שטאקר ובוסטון הסתדרו, וגם ביברוביץ' יעשה קפיצה, אז אני חושב שזה פחות משמעותי. ופייר לא שיחק, אבל נייג'ל אייז זה בעיה. וגם שוב פעם לא הביאו סנטר, אבל שרס מסתדר עם הרכב הפורדים. אני חושב שהם לא, יהיה להם עונה פחות טובה משנה שעברה, אבל הם יעשו את הטופ 6 כאילו, בעונה הסדירה, עדיין. אני אמשיך את הקו שלך, אם תעלה קצת למעלה נראה את כל הסגל. אין ספק שבצבע הם מאוד חלשים, סנטרים, שאנלי ובירש זה לא מספיק טוב, ובפורדים אם הם בונים על ג'אנטונן בתור המחליף של אייז, אני חושב שהם בבעיה מאוד גדולה. מה שכן, בולדווין זה המשבצת שלו, זה העונה שלו עכשיו, אני לא רואה מישהו שיותר מדי מתמודד איתו בדקות שם. סקוטי יהיה יותר בשתיים לדעתי, יחד עם דבון הול. אז ככה, בולדווין זה נכס פה של פנטזי, ולדעתי עוד שם שאולי יחזור, זה בונזי קולסון, כאילו, אם לא עכשיו אז מתי, אם לא יביאו עוד חיזוק שם, העמדה שלו מובטחת שם, בעמדה 3, יחד עם ביברוביץ' כמובן. טוב, אז אני אסיים פה באמת, אני בכנות עד עכשיו לא מבין איך פנר לקחו את הגביע, באמת, כאילו, אני חושב שזה היה, כל הכוכבים הסתדרו, גם מי שהם קיבלו כנראה, לא יודע, אני עדיין חושב שהם לא היו אמורים לקחת את זה, אבל אין ויכוח. נייג'ל אייז זה אבדה גדולה, אין ספק, ג'אן טונן נחמד, שחקן חמוד באמת, גם עכשיו הוא נותן מספרים לא רעים, שוב, זה לא הרמה הזאת, זה לא הלבל הזה. אני באמת חושב שבולדווין, כמו שעמית אומר, אמור לקחת את המושכות, אבל אם הוא לא ייקח, הם בבעיה. אם הוא לא ישתלט על עמדת הכוכב שם, הם בעיה מאוד רצינית. אין להם שחקנים שיכולים לנצח את המשחק, ואני לא בונה על סקוטי ווילביקין, בוא נגיד. אבל בסדר, הקבוצות מאוד התחזקו, העמדות 5 מאוד התחזקו השנה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. אני חושב שפנר כרגע בבעיה מאוד גדולה. טוב, ואם היינו צריכים לדרג אותם, אז ככה, מה, 5-6 או 7-10 אתם מורידים אותם? אני עדיין ב-5-6. הסכים איתך, 5-6 עדיין באיטיות, שרס מאמן עונה די טוב, פשוט הם צריכים לחזק את עצמם בצבע שם, אי אפשר לבנות על מלי, שם מלי כבר מבוגר, שאנלי כבר זה לא זה, נייג'ל אייז השאיר בור גדול, אין ספק, אבל מישהו צריך למלות אותו, ואני חושב למלא אותו, ואני חושב שדווקא זה יהיה בגארדים. סקוטי, אני לא יודע איך הוא יחזור, אבל סקוטי, וייד בולדווין, זה נראה לי אחלה צמד בהתקפה. זה צמד שלא כזה שומר טוב, זה הבעיה. לא, בולדווין לא כזה שומר, אבל אל תשכחו, לא, בסדר, אבל... יש את אורטון טאקר ובוסטון, הם שתי... הם לא סגורים, אורטון טאקר לא סגור עדיין, כן, חשוב להגיד. לא, הוא יחתום, לפי הדיווחים זה כבר סגור. מה, אני איתכם עם המיקום 5-6, אבל אני בטוח שבהמשך אנחנו נראה את הקבוצות האחרות ונוריד אותם 7-10, אבל בואו נמשיך. טוב, יאללה, מונקו, על הנייר הפסידה בגמר. אני אהבתי את הקיץ, חיזוק נקודתי. מירוטיץ' הגיע, מוקונדו הזה עשה אחלה עונה ביורו-קאפ, הוא אתלט, 4-5. קווריוס איי זה גיבוי בסנטר, במקום ז'תיה שעזב אותם. פפאיאניס עזב, ספנוליס ממשיך. קורנלי וויטו בראון עזבו, גם לא היו משמעותיים. אני מאמין שגם מונטיונס יש מצב שהוא יעזוב, כי הוא פשוט מיובש. זהו, הסגל המוכר והאהוב, לא צריך לחזור עליו. זאת הקבוצה שלי השנה, אני באמת חושב שהם מועמדים לזכות. באמת, אתה מביא את מירוטיץ' עם מייק ג'יימס, משלב איתם עוד 3 שחקנים הגנתיים, ולא חסר פה, יש פה את אלפה דיאלו, בלוסינגהם, טייס, ויש פה באמת קבוצה שיכולה לרוץ עד הסוף, ובאמת, זה צ'אנס כמעט אחרון של מייק ג'יימס ומירוטיץ'. ואני מאמין בקבוצה הזאת. אני חושב שעשו חיזוקים נקודתיים מצוינים.
טוב, על הנייר החיזוק הוא די טוב ומתאים, אבל מניסיון העבר, אני לא רואה פה יותר מדי סיכוי שזה ישתלב עם כל האגו שיש פה, מייק ג'יימס, מירוטיץ', ג'ורדן לויד או קובו, זה שחקנים שצריכים את הכדור פה ורוצים את הסטטיסטיקה שלהם. שנה קודמת העונה הסתיימה בצורה עגומה למייק ג'יימס, כולל שלא שיחק בסדרת גמר, אז אני לא יודע כמה הוא יסתדר שם במונקו. לדעתי זה לא יצלח, ולדעתי יחתכו פה את מייק ג'יימס במהלך העונה. לא, מה יש לך? ג'יימס שיחק, הוא נפצע בגמר, אבל הוא המשיך לשחק. אולי אוקובו לא שיחק? לא, לדעתי, אולי לא. מייק אבל ג'יימס לא. לא שיחק. לא, מייק לא, היה ג'יימס לא איזה בעיית שיחק. משמעת, תמיד צודק. היה בעיית היה בעיית משמעת שם והוא לא אתה מדבר שיחק. על סדרת גמר בליגה. מול בליגה וילברן, מול מול וילברן. וילרבן, מול זה כן. פריז. מול כן, פריז. כן, אבל לא, הם סידרו את ההדורים. בוא, גם לא מי ככה. יודע, מרגיש לי שהרצפה שם רועדת שם עם מייק ג'יימס כל פעם. אני לא יודע איך זה יסתדר, אמיתי, אני חושב שזה נועד לכישלון פה. יש פה יותר מדי שחקנים כוכבים, חוץ מאלפא דיאלו וג'רי בלוסנג הם כוכבים שחורים, נקרא לזה ככה. אולי קווריוס אייז יעשה את העבודה השחורה יחד איתם, אבל זה יותר מדי כוכבים. טוב, אז באמת, אני מסכים עם שניכם. על הנייר, אני חושב שהם עשו התאמות מעולות, באמת. גם הייז לעמדת הסנטר, לעומת פפאיאניס וז'תיה, הוא באמת שחקן הגנתי מאוד מאוד טוב, אני אוהב את השחקן הזה, הוא אחלה חילוף לטייס. ומירוטיץ' אין ספק, אנחנו כבר המון המון זמן אומרים שמה שחסר למונקו זה באמת הארבע הדומיננטי הזה הטוב, שיודע לקלוע עם כל האהבה והרצון הטוב של בלוסנג'יין וכל החברים שם. אני חושב שזה פחות ייפול על ענייני אגו, אלא יותר על הכשירות של מירוטיץ'. מירוטיץ' באופן סיסטמטי נפצע כמעט כל עונה לתקופה, שאלה מתי הפציעה הזאת תגיע, אבל בתיאוריה אני מסכים עם דניאל, זה ההזדמנות האחרונה שלהם. לא יודע אם הם ייקחו את הפיינל פור, אבל אני חושב שהם יסיימו את העונה הסדירה ב-1-3. אני גם מסכים, 1-3. גם אם מירוטיץ' לא יהיה כשיר, זה מה שיפה, שהם לא צריכים אותו בשביל ה-1-4 הזה. אני חושב 7-10. לא, לא, הרוב קובע, עמית, 7-10. בסדר, דעת מיעוט תישמע, ובסוף נראה. בסוף נקבע. טוב, יאללה, אולימפיאקוס, בגדול הרכש זה טייסון וורד, דון תיאול, קוסטס אנטנטקומפו שהוא לא רלוונטי. אבנס חוזר מפציעה. כן, אבנס חוזר מפציעה וזהו. לא רואה פה איזה משהו משמעותי. פטרושב כביכול עזב, אבל הוא לא באמת היה שיחק. כן, מי שעזב זה דווקא משמעותי, זה משה רייט ונייג'ל גרוס, פטרוסה ווילדוזה גם, אבל לא היה שם. פל פצוע לכל העונה, בגדול הסגל המוכר שלהם, הצטרכו התפרצות של קיינן אבנס, כי אי אפשר להמשיך עם הקו האחורי האפור הזה כבר. די ווקאפ מצד עצמו, סייבן לי הוא לא רכז, אז צריכים את אבנס, אולי להספיק להביא עוד רכז, וזהו, המשיכו עם הסגל הזה. אני רואה אותם שמים 1-4, זה לא, אין פה יותר מדי אופציות, כאילו, באמת סגל חזק. אני מסכים איתך, אבל עוד שם פה שעזב, אני לא רואה אותו פה. מקיסיק עדיין איתם. חשבתי מקיסיק פורש. לא יודע, הסגל מרגיש לי קצת מתבגר. פיטרס מרגיש לי מבוזבז בקבוצה הזאת, הוא היה חייב לעבור. אבל לגופו של עניין, אם אבנס חוזר באותו כושר שהיה בג'לגריס, מועמדים מספר אחת לאליפות פה, אין שאלה בכלל. אבל הצבע מרגיש לי שם שביר, מיליוטינוב, זה אנחנו יודעים שחצי עונה הוא תמיד פצוע, לא משחק. אז ככה הרבה ייפול פה על דון תיאול. דון תיאול זה אחלה חיזוק בהגנה, אתלט. אני מאוד אוהב את הסגל. אני מאוד אוהב את הסגל, אבל כמו שעמית אמר, הקו האחורי, אני חושב שזה זועק לשמיים. אתה לא יכול לבנות על שחקן שלא היה, לא שיחק שנה עכשיו, שהוא באמת יוליך את הקו האחורי. באמת, הם פשוט חלשים בגארדים, זה מבאס. אני לא יודע מה הם עושים שם בעמדת הסנטרים, אני חושב שזה נהיה ממש מוגזם. די, כאילו, פאל ומיליוטינו ודון תיאול, כאילו, בוא'נה, זה 3 סנטרים טופ יורוליג. כן, אבל זה... פל פצוע כל העונה, פל לא רלוונטי. אבל השאלה מתי הוא יחזור. לא, הוא לא ישחק כל העונה, זה לא... בגלל זה הביאו את דון תיאול.
הבנתי. טוב, אין ספק שיש פה צמד סנטרים טופ 3 במפעל. באמת, יש פה סנטרים אדירים. עדיין, עוד פעם, עמית צודק, פיטרס מבוזבז, עוד פעם אנחנו רואים את וזנקוב משחק את ה-25-30 דקות. יותר מדי ייפול על עמדת הגארדים שם, על קיינן אבנס. הם יגיעו לפיינל פור, הם פשוט, הם כל כך עמוקים, אני לא רואה מצב שהם לא מגיעים. שאלה, מה יהיה בפיינל פור? איזה כושר יהיו השחקנים שם. טוב, אז 1-4 אבל, 1-4 קל. אין ספק. יאללה, 1-4. יאללה, היריבה העירונית, פאנה, באמת הם נראה לי עשו את הרכש הכי... הביאו את טי.ג'יי שורטס, באמת אחד הכוכבים של שנה שעברה, פריצה. טוליופולוס, זה לליגה המקומית, אבל הוא אחלה סקורר. רוקובופולוס מבסקוניה, גם אחלה, גם לליגה המקומית, גם גיבוי לצ'די אוסמן, ובומבסטי הביאו את רשון הולמס מה-NBA, ככה חיזוק לסנטר. מי שהם איבדו את ויינן גבריאל זה לא איבוד, פאפו פטרו פרש, טיבו פלייס שהגיע לשתי דקות גם, לורנזו בראון, באמת, כל השחקנים שעזבו לא רלוונטיים, הם לא היו רלוונטיים. מבחינתי אולי זה הסגל הכי טוב, כאילו בכל זאת חמישייה של שורטס, נאן, גיבוי של סלוקאס, צ'די אוזמן, הרנן גומז ולסורט או הולמס, כאילו, רק תבחר. גם מועמדת חזקה לטופ 4, כאילו 1-4 זה כבר, זה ייפול על משחקים קטנים, אבל מבחינתי 1-4 קל ופיינל 4 גם בקלות, בגלל הביתיות כמובן. מסכים איתך לגבי 1-4, אבל השאלה הגדולה פה, טי.ג'יי שורטס, איך הוא ישתלב פה בקבוצה גדולה באמת, עם רוטציה שהוא מתמודד מול סלוקה, זה לא פשוט. כן, הם התחזקו בעמדות הנכונות, אני עדיין חושב שבעמדה 2 הם יכלו להתחזק קצת יותר, אני מרגיש לי ששם הם קצת חלשים, הכל נופל על נאן, כן? נאן הוא מספר 1, אבל הכל נופל עליו, לא יודע, הייתי מביא גיבוי או לנאן, אבל סך הכל אחלה קבוצה. טוב, פחות מגמר יורוליג זה כישלון. מה נשאר להגיד על קבוצה שמביאים את הרכז הכי טוב בעונה האחרונה? באמת, טי.ג'יי שורטס היה by far הרכז הכי טוב בעונה הזאת. הביאו את הולמס ל-NBA, קבוצה מצוינת, באמת. כאילו גם רוגבופולוס, איך שלא אומרים אותו, את השם שלו, אני חושב שהוא אחלה רכש, כי הם היו די חלשים בעמדות 3-4, עם כל הכבוד למיטוגלו וכל החברים, אז אני חושב שזה עוד כוח אש שיודע לקלוע. אני באמת חושב שיש להם סגל מעולה. פנטזי זה יהיה קשה מאוד לפגוע שם, פשוט כל ערב יש שם איזה 3-4 שחקנים שיכולים להתפוצץ. כן, זה כבר נראה אחר כך, רק צ'די אוסמן סיים את העונה כל כך טוב, מרגיש כאילו יש להם 1-5 טופ 3 במפעל. כן, כן, הוא גם עכשיו ביורובסקט צריך להגיד, הוא נותן מספרים מאוד מאוד טובים. כן, אבל זה, אתה יודע, יורובסקט פוניטקה בנבחרת פולין, מרגיש כמו לוקה דונצ'יץ'. בסדר, לא משנה, עדיין, תקשיב, בסוף זה שחקן שהוא מאוד בנוי על הקליעה שלו, והוא קולע, זה צובר ביטחון. כן, הוא אחלה. טוב, יאללה, ברצלונה. יאללה, ברצלונה באמת עשו שינויים משמעותיים, הביאו את קול הזה, הוא שיחק בליגה האיטלקית, לא זוכר, הוא אחלה, שחקן חמוד. קלייבורן, הביאו את מייס נוריס, לא מכיר, שנגליה. מי שעזב זה אברינס פרש, ג'יימס נאג'י, הוא היה מושל, הוא לא יחזור. ג'בארי פארקר ברח לפרטיזן ואנדרסון ברח לדוביי. ומטו הזה נפצע, גמר את העונה ולא יחזור. ברצלונה, לא יודע, סגל עייף, באמת, הביאו את כל העייפים, קלייבורן, שנגליה, כאילו, עוד ביחד הם ממשיכים עוד שנה. אבל ברצלונה זה ברצלונה, בסוף יש פה פנתר, יש פה וסלי, מאמין שהם יכולים לעשות את ה-5-6, פליי בטוח הם יהיו, כאילו 7-10, 5-6 זה יהיה שם גבולי, ניתן להם 7, בכל זאת זה ברצלונה, אבל צריך לראות אולי לפרוביטולה, איך הוא יחזור, לא יודע, מרגיש שהביאו שחקנים קצת עייפים לסגל הזה, אבל סך הכל יש ניסיון, ומאמין שהם יעשו את זה, את ה-7, 5-11 כזה. הייתי בטוח שיפטרו את המאמן הזה, כי הוא לא מספיק טוב, הוא נכשל שנה קודמת, אבל גופו של עניין, פנתר, הכל נופל עליו פה, כמו שאני רואה,
אם הוא יהיה טוב, אז הוא יסחוב אותם. לפרביטולה זה היה המפתח שנה קודמת בפלייאוף שם, שהיה חסר להם את השחקן הזה. אני הייתי נפרד מסטורנסקי, כאילו, הוא די עייף כבר, הוא לא משפיע טוב על המשחק. הוא וכמה שאני אוהב את השחקן הזה, אבל וסלי היה מאוד חלש שנה קודמת. אז הייתי נפרד משניהם. טוב, יש לי... קלייבון זה טעות גדולה להביא אותו, אני לא... שנגליה זה החתמה מצוינת, קלייבון אני לא יודע איך הוא... הוא חייב את הכדור אצלו כל הזמן בידיים, ואני לא רואה אותו משתלב שם. טוב, יש לי דז'ה וו מהעונה הקודמת שדיברנו על הסגל של וירטוס, שראינו שקלייבורן ושנגליה באותה הקבוצה, ואני שאלתי את השאלה איך זה הולך לעבוד, שני שחקנים כאלה כוכבים באותה קבוצה, יש כדור אחד, אז עכשיו השאלה הזאת היא עוד יותר בוהקת, עכשיו גם פנתר צריך את הכדור בידיים, אני חושב שיש פה הרבה אגו, בעיקר זה יבוא מהצד של קלייבורן האגו הזה, מבחינת סגל על הנייר, אין ספק שהם יכולים להגיע גם לפיינל 4. שוב, עניין הגארדים מאוד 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 לדעתי מוגזם. אין להם גארדים פשוט, כאילו לפרביטולה, לא יודע איך הוא יחזור. בריזואלה עם כל הכבוד לו, הוא חמוד, אבל זה לא זה לרמות האלה, כאילו לסחוב אותם. לא יודע, אני עדיין חושב שבעמדה אחד הם מאוד חלשים, אני לא רואה את זה הולך הרבה. תשמע, באמת, זה הרבה שחקנים ותיקים כבר, שנגליה וקלייבורן ווסלי, לא יודע, אני לא חושב שזה יחזיק מים. יגיעו, ישתחלו לשמינייה, לא יודע אם הם מגיעים לפלייאוף, לפיינל 4. טוב, אז איפה נשים אותם? 7-10? כן, 7-10 זה מקום ריאלי. אתה יודע, תכף תראו קבוצות חלשות. כן, רק אני אגיד, יש את הנוניז הצעיר, שאם הוא חוזר מהפציעה טוב, הוא רכז בסדר, אבל נראה. יאללה, 0, אנדולו, עשו הרבה שינויים, החליפו מאמן, אלעד עם החולצה של ארקין מתגאה, עזבו אותם באמת, בריינט ואוטרו היו משמעותיים, דריוס תומפסון, הם הרבה זמן ניסו להיפטר ממנו, נווארה, דרק וויליס, הם הבולטים שעזבו, ככה ברכש מי שהגיע. זה עזר, הגיע מבשכשעיר אני חושב, שיחק ביורוקאפ היה טוב, גם עכשיו בנבחרת טורקיה. ויילר בא, רכש מצוין מביירן, קורדיניה מווירטוס. מוטף הזה הוא אחלה, היה סקורר בליגה הטורקית, גם מקומי, אחלה שחקן. וכל סווידר הזה הגיע מה-NBA כזה, מהג'י ליג, גם זה 20 נקודות, אמור להיות שחקן טוב. הגיע דזר צרפתי, סנטר צעיר, ופפאיאניס. לדעתי יש פה אולי חמישיית הגנה הכי טובה במפעל. אתה יודע, יכולים להעמיד לך דוזייר, באב, קורדיניה, כל המציקים האלה. ועוד איזה סנטר חוסן כמו פפאיאניס ופואריה. אני חושב שהם בערך יסיימו אותו דבר, 6-7 כזה, כאילו יש סגל טוב. לא יודע, כאילו, תכלס על הנייר סגל טוב, יש את כל העמדות. אין איזה משהו נוצץ במיוחד, יצטרכו את לארקין פריים, ושכל הרכש יתחבר. אבל אני סך הכל אוהב את מה שעשו, חבל שפואריה ייעדר 3 חודשים. אבל אני מאמין שפפאיאניס יכול לסחוב את זה עם הסנטר הצרפתי הזה, וגם אוסמני יגבה קצת. אני חושב שהם עשו רכש מצוין, בעמדות הגארדים לפחות, עזרה קצת ללארקין בהובלת כדור, אם זה באב וקורדיניה. קורדיניה נראה לי זה האקס פקטור פה, זה הולך להיות מכונת פנטזי בעונה. 30 דקות, הוא המחליף של תומפסון. הוא קולע יותר טוב ממנו, הוא משחק יותר טוב, אני חושב שזה ישתלב יותר טוב יחד עם לארקין, ולארקין סוף סוף ישחק את העמדה 2 קלאסי, ולא יוביל את הכדור כל ההתקפות. אני כן מסכים שבסנטר פפאיאניס, אמנם זה לא מה שהיה בפנתנייקוס בשנים הטובות, אבל הוא כן יכול לסחוב לפחות בתחילת העונה את הקבוצה הזאת בעמדה הזאת, וגם הוא נכס פנטזי טוב לתחילת עונה. אני כן חושב שבעמדה 4 הם די חלשים, כאילו שמיץ, אני לא יכול לראות את השחקן הזה, הוא לא שומר טוב, הוא לא קולע טוב, פועל שחור שלא לא משחק מספיק טוב, אוסמני אחלה, אבל הוא די מוגבל, אז אני חושב שבעמדה 4 הם קצת חלשים, נכון לעכשיו. טוב, עמית לקח לי בגדול את הטייק, אז אני רגע אחזק קודם כל בעמדות הפאור פורד, יהיה מעניין לראות את הקול סווידר הזה, איך הוא ישתלב. נקווה שאנחנו לא מקבלים עוד סמיץ, רכרוכי כזה. לגבי הגארדים אני מסכים מאוד עם עמית, הם עשו רכש פנטסטי לדעתי. בסוף העיפו את בריינט, נווארה, בריינט היה טוב מאוד ברמת המספרים, אבל תמיד זה הרגיש
שהוא לא באמת יכול לסחוב אותם יותר מדי, והגנתית הוא לא היה טוב. עכשיו, מבחינת הגארדים, מה, הם הביאו את האיזון המושלם. קודם כל, באב זה הגארד, הוא וגרנט לדעתי זה הגארדים ששומרים הכי טוב במפעל, תסכימו איתי, וקורדיניה פשוט חיזוק התקפי מצוין. אז כאילו, הוצאת את בריינד ונווארה, אבל הבאת פה חתיכת שני פיגורות, גם להתקפה וגם להגנה, שאגב, בעונה שעברה, באב גם היה מעולה התקפית. אני חושב שבגארדים הם הולכים להיות פשוט מצוינים השנה. יהיה מעניין לראות אותם. בריינט הוא לא כזה שמר, הוא שמר טוב, פשוט הוא עשה מלא עבירות, אבל... המוח לא היה במקום, שמע, מה זה עוזר שאתה בסדר. שומר טוב, אבל אתה יוצא אחרי 3 דקות עם 2 עבירות. ואני חושב שהדוזייר הולך להתפוצץ פה. דוזייר, שכחתי, סליחה. דיברתי על ההגנה של באב, נכון, אבל דוזייר גם מצוין. זה שחקן 1-4 יכול לשמור. כן, all around. אם המוח שלו במקום, כאילו, זה כמו דונטה אקסו, מה זה, עם דושקו שפרח, הוא אמור להיות כזה, אבל זה תלוי במוח שם. בגדול חמישיות שיהיו בו זמנית עם דוזייר ובאב, זה תהיה חמישייה הגנתית מצוינת. מצוינת פשוט. כן, וגם קורדיניה יכול להחליף על כל אחד, ויש לך סנטר, חוסם, רק לחכות לבוא לאכול. רק נקודת אכילס קטנה, אם לארקין פצוע והוא יהיה פצוע במהלך העונה, יש להם בעיה גדולה שם בגארד. כן, צריכים את לארקין עם החדירות והקליעה, אבל בסדר. כל קבוצה עם פציעה כזאת זה קצת בעיה. טוב, מה, 5-6 או פחות? 7-10 לדעתי. 7-10. וואלה. טוב, אני עם 5-6, אבל בסדר. יאללה, ריאל מדריד, עוד קבוצה שעשתה רכש נקודתי טוב. בגדול, מי שעזבו אותה זה מוסה ואיבקה, החליפו מאמן לסקריולו. מייזה זה עזב, אוגו גונזלס, אנדאיה, אבל זה לא משמעותי. הביאו את תאו מלאדון, גם אחד מהמצטיינים לעמדת השתיים. קרמר גם נתן עונה טובה בליגה הספרדית. פרוצ'ידה מגיע מאלבה, וצ'ומה אוקוקי סוף סוף מחליף לפאורפורד, ליבוסלה שלא היה. זהו, הביאו את הספרדי הצעיר הזה, למנסה. גם אחלה רכש, גם נקודתי, מה שהיו צריכים. לדעתי הולכים לשחק אותה עונה. באמת, כאילו, התקדמו אולי אפילו לטופ 4, אבל 4. לא 1-3, אבל באמת, עשו רכש נקודתי, ככה אני אוהב, באמת. מלאדון כוכב, או קיקי מה-NBA, ופרוצ'ידה גם פוטנציאל גדול, בקרמר. והחיזוק המשמעותי פה זה מלאדון על מוסה. מוסה היה על הפנים שנה קודמת, אם מלאדון ייתן את היכולת מה שהוא נתן שם בווילרבן, יחד עם קמפצו וטווארס, וואו, זה הולך להיות קבוצה מפחידה. הבעיה שלי פה זה מריו איזוניה, אם הוא נשאר, לא נשאר, והוא משחק. כי הוא די בורג משמעותי שם בעמדה 4. חוץ מזה אהבתי. כאילו, אדי טווארס צריך לתת פה, נראה לי העונה, לפחות שייתן עונה בכושר של שנה שעברה, אבל אם הוא ירד במספרים, הם בבעיה גדולה שם. טוב, באמת הם התחזקו, אין ספק. קודם כל, מוסה היה באמת לא טוב העונה שעברה, מלבד איזה משחק בודד פה ושם. איבקה קשיש שהיה מאוד מאוד חלש, כבר לא סחב. מלאדון זה חיזוק מרענן, הוא שחקן שנתן עונת פריצה מדהימה ביורוליג, אם הוא יביא לא אפילו את היכולת שלו, גם 3/4 מהיכולת שלו זה מצוין. פרוצ'ידה אני מאוד אוהב, שחקן של עמית, אוקקה זה נראה איך הוא יהיה, אבל כן, אין ספק, הם רעננו את הסגל, ראו שכבר הדברים לא עובדים. טווארס אני מקווה מאוד מאוד שהוא יחזור ליכולת שלו, הוא לא נתן עונה טובה ודיברנו על זה שנה שעברה. זהו, בעיקרון אם הדברים מתחברים, הם בפיינל 4 בקלות. יש להם סגל מצוין, באמת מצוין. רק אני אגיד, מלאדון, מה שטוב, הוא גם יכול להחליף את קמפצו בלהיות רכז. אז זה עוד שחקן שיכול להפעיל את טווארס ולא... זה חסר להם, כי פליז הזה זה שם של ג'קט, הוא לא באמת עושה משהו. הוא גם משתפר. אבל חיזוק נוסף, אסקריולו, אני מאוד אוהב את המאמן הזה, מתאוס פשוט נכשל עם כל הסגל של הרוטציות וכל השטויות שהוא עשה שנה קודמת, הרבה הפסדים היו עליו, אז אני אוהב את המאמן ואני חושב שזה היה השינוי. יאללה, 5-6 לדעתי. 5-6? אני אומר 1-4. 1-4, לא יהיה לך קבוצה להכניס לה אחרי זה ל-1-4. אז יאללה, 1-4. טוב, יאללה, בוא נתקדם. טוב, פריז, אחת הקבוצות
לדעתי הם שנה הבאה יורו-קאפ, כי הם צריכים לעשות פלייאוף כדי לקבל כרטיס לעונה הבאה, בגדול החליפו את המאמן, הוא התקדם ל-NBA, הביאו את טבילני, לא יודע, וואטרה נראה לי עדיין בסגל, וואטרה בסגל, אבל איבדו את וורד, ינטונן, המתאגרף ביי, מאודולו, קרצר, לא רלוונטי, שורטס בעיקר זה הבעיה, קווריוס הייז, מקולום, כאילו באמת איבדו את כל הסגל, הביאו תחליפים, רובינסון, היה זה, הוא שיחק בקבוצה, שיחק בליגה הצרפתית, ג'רמי מורגן מהפועל ירושלים, לאמר סטיבנס, שיחק בקוולירס, אבל הוא לא, הוא שחקן הגנתי יותר, דרק וויליס מהנדולו, אמבאיה שהיה פעם באפס, דוקסי, הביאו את ישמעאל בקו, באמת, כאילו הביאו אוסף של שחקנים משלימים, כאילו בקו הזה ראיתי אותו, רומן צורקין עשה לו בית ספר היום, בישראל, בלגיה. באמת, לדעתי, הם הולכים לקריסה, כאילו. באמת, אולי חיף יהיה טוב בפנטזי, אבל זהו. אין פה, כאילו, באמת, הביאו רק שחקנים משלימים. איפה הכוכב פה? איפה זה מישהו? לא יודע, לדעתי זה הולך. סימן שאלה מאוד גדול לקבוצה הזאת. אני מסכים שחיפי זה השחקן שלי פה בקבוצה הזאת, הוא הולך פה לשחק 25 דקות, להרים זריקות, אבל צריך לראות בעיניים את הקבוצה הזאת, מה ההיררכיה בדיוק ואיך זה הולך להיות. אני הייתי נזהר מהשחקנים פה לקחת בפנטזי. לדעתי הם מסיימים בארבע האחרונות. אין מה לדבר, באמת, רוב השחקנים פה לא מוכרים, הייתי שם אותם כרגע באחרונים, יותר מדי כוכבים עזבו. זה לא יכול להחזיק. טוב, יאללה, עוד קבוצה שחוותה קריסה. ביין מינכן, אחרי עונה מדהימה, באמת, הפתיעו את כולם. איבדו את באב, איבדו את אדוארדס, איבדו את בוקר, באמת. שלושת הכוכבים, נפייר. טוב, יש פה את חצ'אנוב שעזב הילד שלי. כן, עזב למכללות. בגזרת הרכש הגיע רוקס, שזה רכש בינגו, וגמר את העונה בנבחרת ליטא. קמר בולדווין לא היה מספיק טוב בנבחרת גיאורגיה, והוא לא מספיק טוב בבסקוניה. רכש מאוד מאכזב. מייז הזה היה בינוני בריאל, לא רואה אותו פורץ. ג'וסף הזה היה טוב באולם, אבל לא יודע אם הוא יכול לעשות את הקפיצה. איזיה מייק היה פרטיזן סביר, ווינן גבריאל סביר. לדעתי זה עוד קבוצה שהולכת למקומות האחרונים. אני מת על המאמן, באמת, הביא שיטת משחק וכדורסל מהיר, המון פנטזי. היא תהיה קבוצה מעניינת בפנטזי, אבל מבחינת סגל, באמת, אין פה שום דבר, הם חייבים להביא רכז דחוף, כאילו, אחרי שרוקס גמר את העונה, כנראה. מסכים איתך, רוקס היה אמור להיות פה נכס פנטזי, אבל אני סומך על המאמן הזה שהוא יבנה פה איזה תלכיד מסוים, סוג של עודד קטש כזה, לא משנה איזה סגל הוא מקבל, או מוצאים שם פנטזי. אז מעניין לראות מי ייקח פה את הפנטזי, אני חושב שהאופסט הוא אחלה אופציה פה, ואולי מייס, אז מריאל מדריד ייתן פה את המספרים שהוא לא נתן בריאל. בגדול כרגע בקבוצה הנוכחית, חוץ מלוצ'יץ', שאני חושב שהוא באמת היה פצוע לא מעט שנה שעברה, ואני חושב שזה הזמן שלו שוב לתת מספרים טובים. חוץ מלוצ'יץ' כרגע, אני לא רואה באמת אף אחד בקבוצה הזאת שיכול להתרומם לאורך זמן. אני כן חושב, למרות שהמאמן שלהם באמת מצוין, אני לא רואה אותם בסגל הזה, הם צריכים לסיים מעל 4 מקומות האחרונים. זה יהיה להם מאוד מאוד קשה, באמת. על פניו גבריאל אמור לתת פה את העמדת סנטר הבטוחה פה, אין פה יותר מדי שחקנים על העמדה שלו. אז זה כן איזה, הוא בפוטנציאל הוא כן יכול להביא פה דאבל דאבל במשחקים של ביירן. שמע, גם במכבי הוא היה פוטנציאל לזה כשהוא היה סנטר די יחיד, וזה לא יתרומם. וגם בפאנה כשסנטרים אחרים היו פצועים, זה אף פעם לא, זה באמת לא מתרומם, זה בעיה, הוא יכול לתת לך את המשחק של ה-20 פנטזי פתאום. אבל אין, לאורך זמן זה מרגיש שהברגים מתרופפים לו. אבל בכל זאת, תסתכל על הסגל, תשמע, אין מאף אחד שמתמודד איתו שם. קרצר, ברנקוביץ', אליאס. נכון, מסכים, רק צריך לקחת בחשבון שהשנה באמת להרבה קבוצות יש סנטרים טובים, אז בסוף גם יהיה לו, הוא יכול להתקשות. צריך לראות איך זה יתחבר, אבל אי אפשר לסמוך עליו. אתה זוכר את הסנטר של אלבה ברלין? איזה מהם? קומאג'ה, טימן. לא טימן. אז מי? נו, הגנבת פנטזי. מקורמק. מקורמק. נו. מקורמק שחקן?
מקור, תקשיב, טכנית הרבה שחקן. יותר ממנו. כן, עמית הוא קולע מחצי מרחק, הוא יודע לשחק עם עמית, הגב. יש לו את הקטע היפה של מה שדופק את גבריאל אחת אחלה שחקן פנטזי. הקטע של... תוקף, נו, אבל תוקף מוריד לו דקות, והאחוזים מהקו, הוא 0 ב-2, זה מינוס 2 פנטזי. מקורמק, הוא היה קולע טוב, הוא היה קולע 80 פלוס. קולע. הוא זורק שלשות גם, עמית, מקורמק. כן, לא, מקורמק היה שחקן קצת, הוא גם ריבאונדר מפחיד, אבל גבריאל, חכה שתראה את התמחור, אתה תברח ממנו מהר מאוד. טוב, יאללה, שמתי אותם יותר מפריז, אבל עדיין באחרונים. יאללה, בואו על קבוצות מעניינות, הכוכב האדום, באמת, אלה כל שנה עושים שינויים, קשה כבר להקריא. טוב, תאודוסיץ' פרש, נדוביץ' חופשי, מיטרוביץ' שחררו אותו, דאום שחררו, גדרייטיס שחררו, לזיץ' עוזב את הקבוצה אחרי 20 שנה שהוא היה 4 שלנו, יאגו שוחרר עכשיו, באמת עשו חריש עמוק, הביאו את דונט גריי מה-NBA, דונט גרם, הביאו את שתי צעירים סרבים, טייסון קארטר הביאו ממלגה, אחלה שחקן, נוארה מאפס, אוז'לי, מונקה, איזונדו, ריברו, באמת עשו פה חריש עמוק, אחלה סגל, על הנייר שווה את הפליין, השאלה כמה זמן לוקח שלב את כל השחקנים האלה, כי אוז'לי ומונקה זה שחקנים מצוינים, ריברו, מצוין מהספסל, קארטר הזה, אחלה שחקן, גרם חידה, אבל אני מאמין שהוא יהיה בסדר. שאלה אם יאניס מצליח לשלב את זה מהר, כי אם לא, הליגה בורחת פה. אבל אני נותן להם, כרגע 7-10. רמת השמות, אחלה נוצץ, שמות אדירים, כאילו, יש חלק עם ניסיון יורוליג עשיר, לדעתי זה לא יעבוד, אין פה דבק פה, מקנטייר מהספסל, כאילו, הוא רכז פותח בכל קבוצה ביורוליג, דבונטה גרם נראה לי דעתי זה, לא יודע, זה אולי טוב ל-NBA הדברים האלו, אבל לא לרמת יורוליג. אני חושב שהכל ייפול פה על הסנטר, כאילו, הסנטר די חלש, ריביירו ובולומבוי. זה עדיין לא מספיק לטופ שמינייה, ראינו את זה גם שנה קודמת. לדעתי זה קריסה, יאניס לדעתי יקרוס פה ויפטרו אותו. דווקא אני כשאני מסתכל על הסגל, על השחקנים שעזבו ועל השחקנים שבאו, אני כן חושב שיש פה קבוצה לטופ 8. לא יודע, בסוף אני מסתכל על גארדים, יאגו הלך, בא דבונטה גרם. תשמע, זה לא NBA, אבל השחקן הזה שחקן טוב, כן? יש לו יכולות התקפיות טובות, הוא באמת שחקן בסדר. את השמות האחרים בעמדות 2, אני כאילו קנן, קארטר, זה אמור להיות בסדר. שמע, עמדה 4, אנחנו כבר המון זמן אומרים בכוכב שאין להם עמדה 4, עם כל הכבוד לכל הקליניצ'ים ואלה. וואלה, תשמע, הביאו את אוג'ילה ומונקה, זה שמות מוכרים ומוכחים ברמת יורוליג, אני חושב שעמדת 4 מעולה. סנטרים, בולומבוי, כשהוא היה נפצע, לא היה להם סנטרים, היינו צוחקים, היה עולה תמיד איזה סנטר גורילה כזה סרבית שאנחנו לא מכירים. אז הביאו עכשיו את ריברו, שיעלה מהספסל. חושב שדווקא הם מאוד הזנו את הסגל. יכול להיות שזה לא ידבק, אבל אני חושב שהסגל הזה פוטנציאלית הרבה יותר יכול להצליח משנה שעברה. אני כן חושב שהם עושים פלייאוף פה. רק נזכיר, פטרוסב עזב וג'ון בראון, שהגיע פלסטר. אני איתך אלעד, זה לדעתי, בוא נשים 11 ו-1, יש קבוצות אחרות, אבל זה 7-10. אני 11-16, אבל 11. כאילו, קרוב ל-10. אני חושב שהם עושים פלייאוף פה. בסדר, בוא נראה את שאר הקבוצות, אולי נשנה בסוף. בסדר גמור. טוב, יאללה, זה עכשיו מילאנו. טוב, מילאנו באמת, מירוטיץ' עזב, דמיטרוביץ' הכושל, קרוזוב וברטולני האיטלקים שנתנו תקופה, וגילספי, שזה גם אחד הכישלונות. מבחינת רכש, אז הגיע לורנזו, הגיע קווין אליס, גם הגיע מאיטליה, גם שחקן חמוד, גודוריץ', קרנצ'ר, גם הגיע מה-NBA, דנסטון, מסינה חייב איזה אחד בגילו, לא יודע איך הוא נדבק לשחקנים האלה, ובוקר. אני חושב עשו רכש פצצה, הביאו פה 4 שחקנים, לורנזו יהיה טוב, כאילו באמת, תיתנו לו את המושכות, הוא יהיה טוב, גודוריץ' אחלה, פצצה באמת, קרנצ'ר זה אחלה, ובוקר כוכב, באמת, אם ניבו יהיה קשיר, לידי שבון צ'יליץ גם צריכים לשמור על קשירות,
וברוקס יקבל יותר קרדיט, יש פה קבוצה טובה. ולא יודע, 7-10, גם 11 כזה, הם בגבול, הם בתפר לפליין. לדעתי עשו רכש מדהים לטובה, באמת הביאו את כל השחקנים המשלימים הטובים, זה בוקר שהיה טופ סנטרים בשנה הקודמת, גודוריץ' אחלה, מוביל כדור, קלעי, מתאים למסינה כמו כפפה ליד לדעתי, וכן, אני מסכים איתך, לורנזו עונה חושך שנה קודמת, זה היה ברור שהוא יהיה חלש בפאנה, הוא אמור לקבל עכשיו את הקרדיט לפחות של 25 דקות, 30 דקות, יחד עם מניון ופלקדורי ובולומרו, אחלה שחקנים למחליפים, בהנחה ששילץ כשיר, לדעתי הם יהיו הפתעת העונה לטובה, אני מדרג אותם 1-4. אמ, טוב, קודם כל בעמדת הגארד אין ספק שהם עשו פה שדרוג לעומת מה שהיה, אין מה לעשות, לורנזו זה באמת, לא היה להם פשוט כלום. מירוטיץ' זה קריטי אני חושב, עם כל הכבוד לזק לידי, אין פה פשוט עוד שחקנים ברמה גבוהה בעמדת הארבע לדעתי, חוץ מזק לידי, אז יש פה עניין של עוד פעם זה לשחוק אותו, באמת עוד פעם כל ערב 30 דקות. עמדת הסנטרים אין ספק שהם השתדרגו מאוד, מאוד מקווה שניבו יהיה כשיר, תשמעו, הוא כבר איזה שנה פלוס לא כשיר, זה מסכן, באמת עבר כל כך הרבה פציעות, לא ראיתי חוסר מזל כזה ביורוליג בשנים האחרונות, אבל גודוריץ' זו החתמה מצוינת לדעתי, עוד פעם, שמות טובים, לא מספיק נוצצים בעיניי, כאילו שוב, בוקר, אם אתה בונה עליו כדי להגיע רחוק, כנראה שלא, הייתי שם אותו 11-16, משהו כזה. שוב, הכל גם בהשוואה לקבוצות שיש במפעל, כן? יש פה פשוט קבוצות יותר טובות מהם לדעתי. טוב, נשים אותם בינתיים פליין, נלך ביניכם. עמית, עמית, מה אמרת עליהם? מה אמרת? עמית 1-4, עמית זה רק לב. טוב, יאללה, פרטיזן. לורנזו הולך להיות מהמצטיינים של החמישייה, רק תזכור מה אני אומר לך, לורנזו בראון חמישייה. חמישיית עונה? חיובי. שמע, יש לו הרבה מלחמה בעמדות הגארד, אבל בסדר, בוא נראה. לך תדע. הכל יכול להיות, הוא ייתן עונה טובה, אני מסכים. יאללה, פרטיזן, מי שעזב, זה המייק לא הרלוונטי, ברנדון דייביס, ממשיך בהידרדרות, איפה לונדברג וקופריצה, האגדי, הצטרפו שק מילטון, הוא דווקא שחקן NBA שהיה טוב, בניגוד לכל הזבל שהם מביאים, הוא היה אחלה שחקן, כאילו הוא שיחק, הביאו את ג'בארי פארקר מברצלונה, ודילן אוסטבוקסקי, לא יודע, בקיצור, גרמני אני חושב. הוא גם היה שחקן טוב במלאגה. עשו חיזוקים טובים, היה חסר להם 4, אז פארקר, גיבוי לטריק ג'ונס, והביאו עוד איזה גארד, שייתן קצת גם קליעה וגם מנוחה לקרליק. לא יודע, הם התחזקו, על הנייר ביתיות, ז'ילקו, אבל גם קשה לי איתם, לא יודע. מרגיש לי שהם מפסידים משחקים שהם צריכים לנצח שנה שעברה, ולא יודע כמה השנה זה מתחבר, אבל גם ב-10-11 בשבילי תמיד. לפחות הם שמרו על צמד הגארדים המובילים שלהם, קרליק ג'ונס וסטרלינג בראון, שהובילו אותם שנה קודמת. אני חושב שהג'בארי פארקר זה חיזוק מדהים לעמדה הזאת, עמדה 4 יחד עם טריק ג'ונס, אתלטים חזקים, אחלה שומרים יחד עם בונגה. אני חושב שהם די קצרים שם בעמדות של הגארדים שם, קרליק ג'ונס מי המחליף שלו, איפה הוא מאוד חלש, ניקליאטינה לא עשה כלום, שייק מילטון זה יחידה. שייק מילטון, אני לא חושב שהוא יפתח יחד איתו, למרות שהוא מסומן פה בשחור. אני חושב שהרכש הכי חשוב פה זה פארקר, הוא הולך להיות מצוין בפרטיזן. טוב, אני, כמו שדניאל אמר, שייק מילטון באמת זה אחלה שחקן. אני חושב שהוא, אותו דבר, אגב, ראה משקל דבונטה גרם, אני חושב שהוא ייתן את הטון, הוא יהיה טוב. אני מאוד אוהב מה שקורה בפורדים והסנטרים של פרטיזן, רק בהנחה שהם שניהם כשירים, כאילו פארקר וג'ונס, כאילו אין להם פשוט מחליפים. כאילו עכשיו קודם כל אין ספק שטריק ג'ונס הולך להיות אולי הסנטר הכי מבוקש בפנטזי, אין לו מחליף, כאילו עם כל הכבוד לאוסטרובסקי הזה, שם של מנתח ברכיים במכבי חיפה, אין לו באמת מחליף. ג'בארי פארקר, מה זה? כאילו הפוצ'וקובסקי הזה, נו ראינו מה הוא נותן, זה פשוט, זה שתי שחקנים שהולכים לשחק 30 דקות כל ערב. אני לא אוהב את זה, הסליחה מאוד קצרה בעמדות האלה, מספיק שאחד מהם נפצע, זה פוגע משמעותית בקבוצה.
אני כן, הוא חושב ישחק אבל. 11-16. הוא ישחק עם בראון בשלוש, את בסדר, הרכבים אבל הנמוכים שלו. עדיין ה-4-5 מאוד קצר, איך שלא תהפוך שים את זה. אותם 7-10. המתווה טוב. טוב, אחרי זה נשנה את זה הכל. יאללה, טוב, זה פרטיזן. יאללה, הקבוצה שמבחינתי עשתה את הקיץ הכי טוב ביחס לתקציבים והציפיות, ג'לגריס. ככה, מי שעזבו זה סמיילג'יץ', דווקא חבל. איך קוראים לו? נו, מאנק, איך קראתי לו? מאניק. הדוגמן, הדוגמן. לא, הדוגמן. הדוגמן, אבל נו, הוא דומה לשחקן NBA, אלארי ברד. מת מיטשל, מה יש לך? הוא דומה לזה של סקובי דו, לבעלים שלו. יאללה, ואיזה הוונג הזה עזב, לא יודע מי זה בכלל, כאילו שיחק כמה שניות. לקיביצ'יוס ודנסטון גם עזבו, החליפו מאמן. בואו נדבר על הרכש, כי זה באמת מעניין. הגיע, קודם כל פרנציסקו נשאר, שזה באמת מרשים. מאודו לא מגבה אותו, נייג'ל גוס גם. אז באמת הביאו את לו וגוס, אחלה חיזוקים, סוף סוף פרנציסקו, כאילו באמת יש גיבוי טוב. הביאו את טובליס הזה, שעכשיו מרשים מאוד בנבחרת ליטא. אחלה, יכול לשחק סנטר, פאוורפורד בעיקר. דסטין סלאבה הזה הגיע מבשיקטש, גם אחלה שחקן. כאילו, בקבוצות עם תקציבי מינימום ומטה, עשו רכש מדויק. משה רייט, כאילו זה אחלה רכש, פצצה, הסנטר שלי בפנטזי. הביאו פה 5 שחקנים, מאוד מדויק, מנוסים ביורוליג, חוץ מאחד, אבל כאילו 2, אבל אחד הוא ליטאי, אז זה טוב להם. לדעתי הם יפתיעו עם הביתיות, הולכים לעשות, וואלה, שם אותם בפליין אפילו. מקום העשירי, תשיעי. אני סגל נחמד, חמוד, לא יותר מדי נוצץ. אני חושב שהאבדה הכי גדולה פה זה טרנקיירי, לא מובן לי למה פיטרו אותו, נתן עונה מצוינת ביחס למה שהיה לו. אני חושב מקום 11-16, אפילו 16-17-20. טוב, כמו שאמרתם, ביחס לתקציב הם עשו קיץ באמת באמת יפה, אין ספק. אני הולך פה עם 11-16. יאללה, אנחנו נראה לכם מה זה. תראה איזה קבוצות נשארו, אתם שמים לי אותם ב-11. בסדר. יש הפועל עדיין. בסדר, רק הפועל, יש להם מקום. הנה הקבוצה של עמית. יאללה, בסקוניה. עמית, אתה לא שואל, עמית, פיינל פור. יאללה, בסקוניה, באמת. מונקי עזב, ירמז עזב, רייסטה סוף סוף עזב. 50 שנה השחקן הזה שם. בולדווין עזב. פבלו לסו החליפו אותו. מי היה הסנטר שלהם? גם דון תיאול עזב. דון תיאול. טוב, בגזרת הרכש הביאו את וילר, זה מקומי, צעיר, פוטנציאל. ספניולו, ספגטי שלי, הגיע מאלבה. חמודיו דיאלו, לא יודע איפה הוא שיחק בסין אולי, אבל אלוף ההדבעות מאוקלאומה, נראה לי יהיה אחלה שחקן בפנטזי. הביאו את פריש, גם פוטנציאל צרפתי. רודיוס קורקוס, היה להם קורקוס אחד, זה מישהו אחר, יותר מוצלח, אולי אח שלו, גם אחלה. ודיאקטה, באמת, השאירו את סמניץ'. באמת, אני לא רואה איך הם מסיימים במקומות, כאילו, 16, 15 כזה. מסכים, תחתית יורוליג, אני עדיין חושב שספניול זה אחלה פרוספקט לפנטזי, יחד עם מרקוס, אולי מרקוס פה ייתן פה, יקבל פה את המושכות, ויכול להתרומם מבחינת פנטזי, אבל קבוצה מאוד אפורה. תדש, כרגיל, חתום שם עד 2029, חתם שם להרבה שנים, יחד עם סמניץ' בעמדה שם, נראה לי סמניץ' זה שחקן לשים עליו את העין, אבל באמת, מעבר למקום 15 עד 20, זה יהיה הפתעה מאוד גדולה. טוב, אמרתם הכל, אין פה באמת מה להחביר במילים. קבוצה מאוד חלשה, מאוד נחלשו. טוב, נשים אותם, אבל בטופ של התחתית. רק שאני אזכיר, שנה קודמת גם דירגנו את ביירן 17-20 והפתיעו אותם. אז תמיד יש את הקבוצה שתפתיע. תשמע, אף אחד לא צפה את אדוארדס ובוקר עם קאמבק, אבל פה אני לא רואה מי עושה את הקפיצה. פורסט, נגיד אחד. מרקוס האוורד לפני 2-3, היה טופ גאנרים. הוא יישאר טופ גאנרים, אבל צריך... אבל היה לו משחקים של 0 מ-27 ב3-4 משחקים רצופים. זה לא שחקן של אחוזים כאלה.
אז זה הרבה ייפול עליו. אתה מבין, טדס יהיה טוב, וקברו יהיה טוב, אבל אתה צריך מישהו שיפרוץ לך כמו בוקר, בוקר היה מפלצתי, פורסט אני זה לא... דאבל דאבל. לא מספיק, לא מספיק. לא, לא מספיק, אבל בוא נראה, אולי יגיע עוד רכש. טוב, יאללה, וילרבן, עוד קבוצה שהוחרבה לגמרי, באמת, מלאדון עזב, לוברן עזב, פריס לי, טוב, יש פה את הוותיקים שלהם, שזה פחות משמעותי, נאיל סאקו עזב, שהוא היה מצוין, רוברטסון שהגיע והיה טוב, באמת, עזבו אותם חמישייה מצוינת, מי שהגיע, זה, הם הביאו את תומא הרטל, כאילו, הבן אדם, פנטזי 2016, אני זוכר אותו, מה הוא קשור? כאילו, תומא הרטל, הביאו את ווטסון, ג'וניור, לא יודע מי זה, הביאו את טראורה, גם, זק סאג'לס הזה, שיחק בווירצבורג בגרמניה, בסדר, מסה, לא יודע, שחקנים מהליגה הצרפתית הם הביאו, מאוד נחלשו, אפילו לא השלימו את הסגל, אולי יהיה פה פנטזי, אבל באמת קבוצה, לדעתי, שלושה מקומות אחרונים זה הם שם. מסכים איתך, קבוצה מאוד חלשה, נחלשו המון. צריך לדעת לדוג פה לראות את המשחקי ההכנה שלהם, משחקים, רוטציות, כי זה סוג הקבוצות שכן אפשר לגנוב פה את השחקן פנטזי שייתן פה. השאלה מי, על פניו הרטל סוס גמור, דקולו כבר מבוגר, הוא לא ישחק הרבה דקות, אבל אם אני צריך להמר פה, אז דקולו פה נותן פה את ה-15 פנטזי קו, כל משחק. כן, אני מסכים עם עמית, באמת לא נשאר מהקבוצה הזאת כלום, כאילו זה גרנטי, שתי מקומות אחרונים במפעל, זה הולך להיות שק חבטות, בין שקי החבטות של המפעל. קבוצה מאוד חלשה, מאוד אבל. טוב, יאללה, MTA, יאללה, מכבי תל אביב. טוב, אז איבדו את ריברו, ג'ק כהן פרש, מנקו, רוקאס, שיוק, לא היה רלוונטי, רנדולף, טרבון וויליאמס, וזהו אני חושב. מי שהגיע, הגיע דאוטין ג'וניור, גם ג'י ליג, לוני ווקר מה-NBA, זה לא רלוונטי, טריפונס, הגיע, היה פעם בפרטיזן, השנה שעברה ביורוקאפ, גור לוי הגיע מהליגה, אושה בריסטט הגיע מה-NBA, טי.ג'יי ליף, וסנטוס הגיע מאולם, וגם אומראי הזה הגיע מהג'י ליג. מכבי, לדעתי נחלשו, לאבד את רוקאס. לוני ווקר יהיה טופ סקורר במפעל, אבל לדעתי הם עדיין נחלשו. לא יודע, רנדולף היה מצוין, ריברו היה טוב, רוקאס, כאילו הם היו שחקני יורוליג לגיטימיים. והם הביאו פה מלא חידות מהג'י ליג, אתה לא יודע איך זה יתחבר. אני שם אותם 11-16, בגרסה החיובית 11, בגרסה השלילית 16. אלעד, הבמה שלך, אני חושב שמכבי רק בזכות עודד קאטה שאני נותן פה 11-16 כמו דניאל. חיזוק, לוני ווקר יכול להיות חידה מבחינת פנטזי, כי הוא יכול לקלוע המון, אבל גם להחטיא. אני נשאר פה עם שתי הבנקרים שלי פה במכבי, זה ג'יילן הורד ורומן סורקין. בסיטואציה מסוימת במהלך העונה כן ששווה לשקול את תמיר בלאט, כי עודד ותמיר זה תמיד צמד חמד. חוץ מזה, די אכזבה, קיץ מאכזב למכבי. טוב, אני אדבר רגע מכובע של אוהד ולא מכובע של מהמר. באמת, זה מאוד מאכזב מה שהם עשו. אם אתה שופך את כל הכסף המטורף הזה ששפכו על לוני ווקר, שאנחנו יודעים מה הוא נותן, בסדר, סקורר ככל שיהיה, גם אם הוא יקלע 20 נקודות בערב, השחקן הזה לא שומר ולא באמת תורם לשטף ההתקפי, והימרת פה הימורים כמו, לא יודע, איך קוראים לו, פבלו אסקובר, הברזילאי הזה, סנטוס הזה, ככה הוא נראה, כמו פבלו אסקובר, לא יודע מה זה השחקן הזה, סנטר בגובה 1.50 מטר, ואתה ממשיך לבנות על המצאות רכות כאלה כמו טי.ג'יי ליפט, ולא יודע, זה כאילו מרגיש כאילו לקחו מלא מלא שמות, לא יודע, באמת, קבוצה הזויה ולא מאוזנת, אני לא רואה אותם מתרוממים, זה באמת מרגיש לי אפילו התחלשות לעומת שנה שעברה, פתחת את העונה, היה לך קצת ג'ורדן לויד, היה לך את רוקאס, היה לך את ריברו, מה יש לך עכשיו? היה לך ליוואי רנדולף, מאוד מאוד נחלשו, עם כל הכבוד לג'ף דאוטין ג'וניור. כשאני רואה קבוצה עם יותר מדי אותיות, כמו JR ו-IV ו-TJ, אני מבין שזה אוסף של שמות שלקחו פאזל מהג'י ליג. אני 11-16 עם הקבוצה הזאת, לצערי.
יאללה, זה מכבי. יאללה, וירטוס. שחררו את שנגליה, קלייבורן, קורדיניה, בלינלי פרש, פולונרה שוב חזר לו הסרטן שיחלים. זיזיץ', גרזוליס, שחררו באמת את רוב הסגל החלש שלהם. הביאו את קרסן אדוארדס, חיזוק טוב, לוקה וידוזה, חיזוק טוב, ברנדון טיילור, גם אחלה חיזוק ממפעל משני. הביאו את ג'יילו, הזה היה באולם, היה בסדר גמור. ניאנג שיחק, ניאנג הזה גם הביאו אותו ממפעל משני. לשחק ביורוקאפ, אחלה בנבחרת איטליה, פוטנציאל אדיר השחקן הזה. סמייליגיץ', אחלה. דריק אלסטון, פצצה של שחקן, אבל לא יודע אם הוא מקבל את הדקות. ואלודי הרזל, לא מכיר. אז באמת, עשו קיץ טוב. לא יודע אם זה יספיק להם יותר מהתחתית שהם נמצאים בה. כאילו, יספיק אולי ל-11-12 בגרסה הטובה, אבל עשו קיץ טוב ביחס אליהם. כאילו, באמת, סוף סוף נראה סגל בריא לפחות. ורענן, צעיר יותר, קרסן אדוארדס, באמת ניאנג, סמיילדי, צ'רלסטון, כאילו, יותר בריא ממה שהיה להם עם שנגליה, קלייבורן, בלינלי, כל העגלות האלה, כל הסקנים. פולונרה גם, זיזיץ', כאילו, כל הליצנים שלו שומרים. אבל זה ביורוליגה של השנה זה לא יספיק, לדעתי, ליותר מ-11. אם איתך, נכון, הם עזבו הרבה שחקנים ותיקים שהיו משמעותיים, אבל לא תרמו יותר מדי להצלחה של הקבוצה. הם שמו את כל הביצים על קרסן אדוארד, זה מה שאני רואה פה. אני אישית לא מחזיק מהשחקן הזה, לא יודע למה, אני לא אוהב את הסגנון משחק שלו. אני חושב שסגנון כזה רק מתחבר עם מאמן כמו שהיה בגרמניה שם. אני חושב שיש פה המון חידות אני באופן אישי לא מכיר פה את רוב השחקנים, אז ככה צריך לראות אותם בעיניים, אבל אם אני צריך להאמר פה, זה 17-20 קל, אין פה בכלל מה לדבר. אני אמשיך בקו של עמית, אני כאילו, אתה יודע, מנסה להיות כנה ולדבר על הקבוצות פה, אבל אני מסתכל פה על הקבוצה, את רוב השחקנים אני באמת לא מכיר, כאילו אין לי שמץ. כאילו על פניו אם היית מראה לי את הקבוצה הזאת והיית אומר לי איפה הם משחקים, מלבד קרסן אדוארד שאני יודע מה הוא יכול להביא, הייתי אומר, כנראה הם משחקים לא יודע מה, גביע מחזיקות או איזה משהו כזה, קונפרנס של הכדורסל, לא יודע, מה זה הסגל הזה, כאילו כמעט לא מכירים פה אף אחד. גם אתה מגזים. רגע, סמיילדי שאתה לא מכיר, שנייה. גם מי שאתה מכיר, אתה אומר, באמת זה מספיק ליורוליג? סמיילגיץ', אחי, איזה סמיילגיץ'? אתה אומר לי, כאילו זה ניקולה וויצ'יץ', בוא, השחקן הזה כבר 5 שנים מבטיחים שהוא ייתן משהו. בן אדם סתם נראה כמו חייזר, הוא לא תורם כלום. וילדוזה כבר 3 שנים לא תרם. אני אומר שוב, זה לא סגל שאתה אומר, בוא, אני שם פה את המפתחות. בוא, אני לא מכיר פה כחצי מהסגל, אני לא מכיר פה. פיולה, דוגמן תחתונים במילאנו, אחי, מה, נו באמת, זה סגל? בסדר, קרסן אדוארדס, עמית אמר נכון, בביירן זה התחבר יפה, רץ טוב, קבוצה באמת שרצה הרבה. פה, לא בטוח. אני לא אופתע אם הוא חוזר להיות השחקן מלפני 2 כן? לא יודע, הקבוצה הזאת היא בין 11 ל-16 לבין 17-20. היא לא מתרוממת מעבר. תן לי להרגיע אותך. ניאנג, 8 נקודות, 4 ריבאונדים מול ספרד, רבע שני וחצי. זה כוכב, אני אומר לך. אבל אתה זוכר מה אמרת לפני רבע שעה? אתה זוכר, אני מזכיר לך. נו. שביורו בסקט, גם סבתא שלי הייתה קולעת. לא, אבל לשחקן צעיר, אני לא פה להתכוון. תקשיב, השחקן... פוליטקה זה יכול לקלוע 10 נקודות ביורוליג, לא קלה 10 נקודות. השחקן הזה, אלו דיארה, אז הסנטר שלהם, אם היית מראה לי את השם הזה ואומר לי, תגיד לי איפה הוא משחק, אתה יודע מה הייתי אומר לך? אבל זה נראה לי שאתה שחקן צעיר, עזוב אותו. קשר אחורי בנאנס בליגה הצרפתית בכדורגל. עזוב, זה שחקן צעיר, עזוב אותו. נו, אז מה יש לך, מוחמד דיוף? רגע, אבל נקודת זכות יחידה באמת לקבוצה הזאת, דושקו איבנוביץ' זה מאמן שיודע לבנות קבוצות, ומעמיד אותם כמו שצריך, זה יאמר לזכותם, אז אני... רגע, אני שם עם כוכבית, לא משנה איך הקבוצה הזאת ייראה, כל הכבוד על השינויים שהם עשו. בוא, הם היו חייבים לעשות שינוי רציני בקבוצה, אז אני אומר, גם אם זה, קודם כל, איך אמרת? אם כבר בתחתית של הבאר, זה לא משנה. שזה יהיה מרענן לפחות, אבל בכללי, לא רואה את זה הולך לאנשהו. רק אני אגיד לך, עמית, העונה הכי טובה של מרקוס אאווארד זה עם דושקו. זאת אומרת, התאמה לאדוארדס יש, עזוב, יהיה את התרגילים, יהיה זה...
אני לא מפחד מאדוארדס, אדוארדס יהיה לא, פצצה אצלם. יהיה פצצה פנטזי, כי המאמן נותן 30 דקות לשחקנים כאלו, הוא לא מוריד אותם מהמגרש, זה בגלל זה, בקבוצה כזאת זה נכס לקחת שחקן כמו אדוארדס, הוא הכי נפיץ פה. לא, אז אני אומר, אני לא דואג לאדוארדס, כאילו, וגם לשיטה, כי דושקו, כאילו, אחלה. תשמע, מה אתה רוצה? מה? הנה, שיחק בליגה הספרדית, נתן לך 17 נקודות, 4 ריבאונדים, הליגה הכי טובה באירופה. רק שתדע, שגם אלישי אנס. קדיר בזמנו בליגה הספרדית סיים ממוצע של 14 נקודות ו7 ריבאונדים. תקשיב אל תוציא טוב, במילה, כי אני לא יודע אם אלישי קדיר היה בכלל אי פעם משחק מחוץ לישראל. הוא לא עובר את נתב"ג, אז זה... יופי, מעולה. אז אל תיתן לי את הקבוצות האלה בספרד מנרסה. לא, בוא אחי, אתה יודע שנטע לביא משחק ביפן והוא לא שם גול, גם שם. נו, מה זה משנה? אל תיתן לי קבוצות כאלה. בוא דבר איתי על קבוצות רציניות, רמה לא, רצינית. בוא, דלג, הם קיבלו יאללה. יותר זמן מסך. בדיוק, יאללה. יאללה. טוב, יאללה, הפועל תל אביב. זה עכשיו רשימת מצרים פה, מי הגיע? המרעננת, בעיניי, היא ודובאי המרעננות. בגדול, מי שעזב, הם לא היו ביורוקאפ, אבל זה בינגאם, רגלנד ופוסטר, ומיירון רוינה. מי שהגיע, מיצ'יץ', קריס ג'ונס, יפתח זיו, לא רלוונטי ליורוליג, אניס, בריינט, זה סתם קומבינה של פיני גרשון, הבוריס הזה, בוריסלב, קולין מקולוב, ומי עוד הגיע, איתי סגב, לא רלוונטי ליורוליג, תאו דיאסה, ודנו טורו. אם זה מתחבר, בעונה הסדירה זה 5-6, אם זה מתחבר, רוב הסיכויים 7-10. קשה לחבר את זה. צריך בריאות פה של מיצ'יץ', צריך לראות מה הם עשו, בנו פה 2 סגלים, באמת יש פה איזה 20 שחקנים, אבל אם זה מתחבר, יש פה קבוצה. אני רק אוסיף, בכל זאת, הקבוצות הישראליות משחקות בחוץ, אז אם הם היום משחקות בבית בישראל, אני חושב שזה קל, 1-5 הפועל תל אביב, קל, יש להם את המאמן טופ יורוליג, מיצ'יץ' יהיה טוב, טופ סנטר עם מוטלי, באמת יחזור לעונת יורוליג נוספת, יוכיח את עצמו. אני כן חושב שבעמדה 2, אני חושב שהם קצת לוקים בחסר, בכל זאת בלקני עדיין פה, כן? אבל חוץ ממנו בעמדה 2 הם קצת חלשים, מיצ'יץ' וג'ונס יתפסו את עמדה 1, תומר גינת יהיה האקס פקטור מבחינתי עם הישראלים פה, זהו, סגל די מאוזן, חוץ מעמדה 2 כמו שאמרתי, אני מאוד אוהב את הפועל, אני מאוד מקווה שהם יצליחו. קודם כל, כמו שאמרתם, אני מאוד מאוד מקווה שהם יסיימו בשמינייה, כי כיף לראות 2 קבוצות ישראליות במפעל, זה באמת כיף לראות. כאילו, לא משנה את מי אתה אוהד, זה כבוד למדינה שלנו. אני חושב שעופר ינאי, למרות כל ההייטרים שיש סביבו, עשה, בוא נגיד, כל בעלים חדש שמגיע לקבוצה היה חולם לעשות מה שהוא הצליח לעשות בזמן כזה קצר. בעיניי זה מדהים. ומבחינת סגל, שמעו, אי אפשר להסתכל על הסגל שלהם ולא להתפעל. סגל פשוט אטרקטיבי מאוד. אתה רואה את השמות פה של מיצ'י, ג'ונס, בריינד, מוטלי ואוטרו, תשמע, זה חתיכת סגל, כן? זה חתיכת חמישייה. יהיה מעניין לראות אם יצליחו לשלב את קריס ג'ונס ומיצ'יץ' ביחד, כי ים הדר גם פה, אל תשכחו, הוא גם אמור לקבל את הדקות שלו בעמדה 1, וגם קולין מקולום פה, שהוא גם יודע להוביל כדור. יש פה גיוון, אני חושב, בקבוצה. הסנטרים ייתנו, אין לי ספק. השאלה באמת, כמו שעמית אמר, מי ייתן פה בעמדה 2. אני חושב שבלייקני יכול להיות מפתח מאוד רציני פה בעונה הזאת. אם הוא יהיה טוב כמו שנה שעברה, אז יכולים להגיע מאוד רחוק. אני באמת מקווה בשבילם. אני חושב שהם בין 5-6 ל-7-10, באמת. יש להם את הסגל לעשות את זה, ואת המאמן. טוב, רק אני אחזק פה. יש להם הרבה שחקנים שהם דאבל עמדה. מיצ'יץ' זה 1-2, ג'ון זה 1-2, יש לך את בריינט שזה 2-3, אותו דבר מקולום זה 2-3, אז ימצאו את הפתרונות. אני רק אחזק את הדבר שעופר ינאי, נייג'ל אייז, יכול להיחתך מה-NBA באמצע פתאום. ואם הוא נחתך הוא מגיע להפועל, תרשמו מה אמרתי. אז זה בדיוק הסיפור שלהם, שעופר יכול עוד להשתגע להביא עוד שחקן, אם יהיה חסר. כמו ששנה שעברה הוא עושה את זה עם בלייקני וים הדר, ומאמין שעוד איזה 1-2 שברחו לי. אז ככה שאני רואה אותם אפילו מוסיפים פה עוד איזה שחקן, אם יש סיטואציה. טוב, סגרנו על 5-6? כן, 5-6 זה ריאלי.
זה מחמיא להם, מה, תן, בוא נעלה את אפס. אבל בסדר, יאללה, ולנסיה, עוד קבוצה מצוינת, באמת עשו קיץ נחמד, מי שעזב אותם זה יוביץ', אוג'ילי, זה מהמרכזיים, לופז ארוסטגי לא עזב. הם הביאו את קמרון טיילור, אולי זה הטיילור שהגיע מהליגה הספרדית? לא יודע, הביאו את קמרון טיילור, הביאו את אומרי מור, זה גם זה מה-NBA, דריוס תומפסון הגיע מאפס, נאל סאקו הגיע מווילרבן, וסימה מהליגה הספרדית, עכשיו בנבחרת לא בדיוק הרשים. יש להם עוד כמה שמות שאנחנו מכירים, ששיחקו בעבר, קוסטלו, סיסטינה, פרדיה, כל החבר'ה. יש את דלריה, שעכשיו הרכז הראשון של נבחרת ספרד, באמת פרוספקט בן 19, ומונטרו, שלדעתי הולך להיות כוכב, הוא בין איזה 21-22 כוכב בליגה הספרדית, כבר איזה 3-4 שנים שם, כאילו בליגה הספרדית, הוא באמת יהיה פצצה של שחקן. ולנסיה, וואי, אולם חדש, קבוצה מציקה, יש מצב שהם מגרדים פליין, אבל אני אתן להם 11-16. הם מרגישים לי נאיבים כאלה. שמע, ולנסיה לאורך השנים זה הסוס האפור של היורוליג. כאילו, יש תקופות שהם משחקים מעולה, ופתאום רצף ניצחונות מדהימים, ופתאום רצף הפסדים לא מובנים. קבוצה קשה, אני כן מסכים איתך, מונטרו ודלריה הם שחקנים המעניינים שם לקחת, ולשים עליהם את העין. אני לא יודע מבחינת פנטזי, אבל לשים עליהם את העין לראות איך הם מתמודדים. אבל אני חושב שרוב המפתחות פה זה על דריוס תומפסון. כאילו שחקן עם ותק של יורוליג, מוביל. אני חושב שהוא בא לתת שם עבודה של פנטזי. כל השאר די חידה. הם באופן כללי הם לא קבוצת פנטזי כל כך טובה, אז לא יודע, הייתי נמנע מלקחת מהם שחקנים. זה מרגיש שיש להם סגל בלתי נגמר. באמת, מה זה הסגל הארוך הזה? טוב, באמת, יש פה כמה שמות שאנחנו מכירים. אני התגעגעתי לפרדילה, אז הצלחתי לעקוץ איתו כמה דברים יפים לפני כמה עונות. וגם לצ'אבי, הקשר האחורי, האוסטגי לופז הזה, גם שחקן נחמד, עקצתי איתו תקופה יפה, והכי חשוב, שחקן הספסל הקבוע שלא נתן לי לעולם כלום, פורטו. איזה קבוצה, יאללה, תאמין לי. אבל באמת עכשיו ברצינות, תשמע, גם הסנטרים, 4 סנטרים, תשמע, רוטציות בלתי נגמרות, חוץ ממונטרו לא הייתי מרים שם אף אחד. כן, טוב, זה הקבוצות הספרדיות, רוטציה 20-22 דקות כל שחקן, הכוכבים, אז זה תמיד קשה. יאללה, בוא נעבור לדובאי, עוד קבוצה מרעננת, אז באמת, שחקנים שעזבו זה ג'קורי וויליאמס, איזיה טיילור, בוצילה, רדוסביץ', דובריו, אתם זוכרים את השחקן הזה? אחמד דובריולו. ז'ינקו היה פלסטינה. צועק עליו. כן, זה הכבש הזה, היה מעלה אותו 2 דקות מפנר כדי, תעשה 2 עבירות ועוף לספסל. אחלה שחקן, אגדה. טוב, ככה הם הביאו את מקייני רייט, היה ביורו-קאפ טוב, אלכסה היה שם, לא, אלכסה הם הביאו, אברמוביץ', פפרליץ' גם היה שם, אחלה, אנדוסיץ' הלא נגמר הזה. טוב, בגזרת הבומבה שהם הביאו, אז בייקון, מיודענו, היה בפאנה, מוסה הגיע כרכש הגדול מריאל מדריד, ג'סטין אנדרסון מברצלונה, ברטנס היה שם, פטרוסב מהכוכב, אולימפיאקוס, ג'אטיה מווילרבן, קמג'ס הזה, או קמנס הזה הוא משחק, באיזה נבחרת, מחליף של איזה סנטר בכיר, הוא אחלה שחקן גם, וקמבנגה הזה, הוא היה מצטיין ביורו-קאפ שנה שעברה, סנטר מפלצתי, עשו פה אחלה חיזוקים, אבל קבוצה חדשה, דובאי, לא מאמין שפה איזה ביתיות מטורפת, זה קהל, פנאטי, לא יודע, אני כרגע שם אותם ב-11-15, אבל כנראה מעל מכבי, אבל מאוד מתקשה שהם יצליחו לחבר את זה על ההתחלה, כי הפועל גם קבוצה חדשה, אבל השחקנים קצת, בכל זאת מיצ'יץ', מוטלי, שחקנים קצת יותר מוכחים. מסכים איתך, הקבוצה הזאת די חידה, אבל גם המאמן שלהם, יוריצה גולומץ, אני זוכר אותו מהפועל ירושלים בשנת 2004-2006, גבוה כזה, קרואטי שלא עושה יותר מדי. אחלה קבוצת פנטזי יכול להיות פה, צריך לראות בעיניים, אני מסכים איתך שזה יכול להיות 11-16, אבל לדעתי מקום 10, לגרד את הפלייאוף.
לדעתי, זה במצב טוב. במצב לא טוב זה, כמו שאתה אומר, מקום 15. טוב, תשמעו, יחסית לעונה חדשה, אני מאוד אהבתי. אם אני מסתכל עליהם, או אל מול פריז למשל, שהגיעו שנה שעברה, זה נראה הרבה יותר מבטיח מפריז מבחינת סגל. מה, יש פה הרבה שמות שאנחנו מכירים, ז'תיה וברטנס ופטרושה ומוסה ובייקון, כאילו, ואלקסה. אני מאוד אוהב, אני חושב שזה יכול להתחבר מאוד יפה. שוב, ברור שהם לא ברמת טופ יורוליג, אבל מגיעים, אני כן רואה אותם מגיעים מקום 9-10. אני מאוד אוהב את הקבוצה שהם בנו. תשמעו, שוב, יחסית לקבוצה חדשה, הביאו, בואנה, הסגל שלהם יותר טוב משל מכבי, כן? בוא נגיד את זה, אין ספק. לא, זה אין שאלה בכלל. סגל ממש טוב, כאילו, אתה מסתכל על העמדות, יש להם הרבה שחקנים נפיצים, יש להם שחקנים מוכחים. אני מאוד אהבתי את הסגל הזה, מאוד, באמת. 9-10 מבחינתי. אני הולך עם אלה, 9-10. 9-10, מי אתה מוציא? פרטיזן? אין 9-10, זה קשה. בוא כן, נגיד, למה לא? לא, לא, כן. לא, את פרטיזן אני לא מוציא. שנייה, פרטיזן לא עם הביתיות. סיימנו עם הקבוצות. בוא יאללה. נראה. 1-4 מונקו, אולימפיאקוס, פאנה, ריאל. סגור? כן. לצערי סגור, מילאנו אני מדרג אותם שם. עזוב, אתה... מקום 5-6, שרס בטוח, כאילו פנר בטוח. הפועל אני מוריד אותם, לא יודע, אני מעלה את 0. לא, לא, אפס נכשלו בשנים האחרונות. מה אפס? עכשיו הפסידו 3-2 לפאנה. אז מי אתה רוצה טוב, אז בוא נשאיר את הפועל. אני אמרתי, מונקו בכלל לא ב-1-4, זה אני אמרתי שיהיה הולך להיות כישלון שם. לא, אתה לא תוריד לי את זה. טוב, ואז יש לך 0 ברצלונה, מילאנו, פרטיזן. אין לך דרך להעלות אותם ל10, לא, מה? מה, הדבר היחיד שאולי יכול פה באמת להפתיע, שאנחנו טועים בגדול, זה הכוכב האדום. יש להם את הסגל הכי נוצץ שם, בין כל החמישייה שם. נכון, נכון, אין ספק. לא, הכוכב ופרטיזן, אחת מהם, הם רבים על הספוט הזה. כי על פניו יש להם מאמן, יש להם קהל ויש סגל. לא יודע בוא למה אני זה אגיד- לא... בוא נגיד לך ככה, 11-16 כל הקבוצות שיכולות להיכנס ל10. מכבי? 17, מכבי פחות, ז'לגיריס. ג'לגיריס יכולים, עם הביתיות וזה יכולים. בוא לא, נסכים, לא מסכים. בוא נסכים על 4 האחרונות שהם בטוח, כן. זה בטוח, זה... מה אתה עושה לי כן? לא יודע, מרקוס, אני משאיר לו חסד נעורי. די, אם זה עמית ודרג ככה. מרקוס מקום ראשון, פיינל 4, MVP, הכל, סטופ סקורר. טוב, בסדר, מסכים, נו, בסדר, נו. הפועל גם יכולים להיות 7-10 ואחד מהקבוצות שם שענדו לו לעלות. ברור, זה, ברור. זה מה שאני אומר, שהנדול הוא פה, על הניסיון. אתה לא יכול, בוא. אוקיי. אבל לא משנה. לא בוא משנה. בוא דקה, היה שאלה אחת מהבית, כי בפרקים הבאים מתעסק יותר בפנטזי. נועם שואל, זה איציק ראובן האגדי, איציק אופיר, היה לו את השם הזה. טוב, בנה קבוצה ראשונה, הוא אומר שדפקו אותם עם 3 משחקים גרועים ביום השני, אז אין אופציה לקפטן. זה חשוב, וואו. הקפטן יום שני, כי זה כפול 2. בואו אני אקריא את הקבוצה, הוא הלך עם בולומבוי סנטר וזנקוב, הבלדה, בולדווין, קמר בולדווין מביירן, טי.ג'יי שורטס, פלט, מייק ג'יימס, ו4 שחקנים של 4, מאמן שרס. שרס משחק בבית מול פריז. לא יודע, אני אגיד שאת שרס אני לקחתי, כאילו אני סבבה עם זה. לא יודע, קצת מוקדם, מה זה קצת מוקדם? מוקדם מאוד, צריך לראות את השחקנים בעיניים. טי.ג'יי סורד במחיר שלו, יכול להיות שיש שחקנים יותר טובים לתחילת עונה, לנסות לעקוץ את העליית ערך, וכמו שראינו במחזור 5 אתה יכול לעשות ווילד קארד. אז המטרה של, באופן כללי, לפחות ככה אני רואה את זה, עד מחזור 5 לנסות לעקוץ כמה שיותר תקציב, עם שחקני עליית ערך שיכולים לתת בטוח מעל הערך שלהם. שורץ, אם תסתכל, בסדר, הוא ייתן את הניקוד, לא, על הפוטנציאל רווח שלו, לעומת ההפסד, יכול להיות יותר גבוה. 2 משחקים לא טובים, אתה תופס איתו עם שורץ, אתה מפסיד הרבה כסף. רק תשים לב לעניין הזה. וזהו, אני בונה את הקבוצה שלי למחזור 5, שבווילד קארד 5 אני בונה, שודרג את הקבוצה באופן משמעותי. הבלדה, חבל על הכסף, הוא לא שווה כלום. ב-6-1 לדעתי, לא משנה איך תהפוך את זה. בולומבוי במחיר שלו, אני חושב שאתה יכול להביא סנטרים קצת יותר טובים ונפיצים. לפחות בשלב הזה, עם כל הסגל שהם בנו שם. קמר בולדווין יכול להיות הפתעה, וזנקוב אין שאלה. תמיר בלאט, במחיר שלו, אני קצת חושב שהוא קצת גבוה, הייתי מתמחר אותו 7.5.
ומייק ג'יימס ו-15-2, כאילו, בסדר, אתה הולך על ה-obvious, אבל אני חושב שלפחות בתחילת העונה, גם שנה קודמת, מייק ג'יימס לא פתח טוב, ואני חושב שתשקול קצת אחרת, תראה את הקבוצות בעיניים, מאמן אני מאוד אהבתי. אני אגיד לך, מייק ג'יימס, הוא הציג את הבעיה של היום השני, אז אני גם הסתכלתי, אז יש בעיה. אבל בוא נראה דקה בעיניים יותר טוב את היום השני, כי פה אתה חייב קפטן, בניגוד לשנה שעברה, שזה 1.5. יש לך מונקו ז'אלגריס, מייק ג'יימס או מירוטיץ', פנר, פריז, פנר אין פנטזי, זה בעיה. הפנטזי שם מתחלק טוב, ובילרבן ולנסיה, גם חידה. אז כאילו מייק ג'יימס... לגבי פנרבחצ'ה, צריך לראות בעיניים איך הקבוצה והרוטציה שם. על פניו, כמו שאני אמרתי, וייד בולדווין זה מנעול שם בקבוצה הזאת. מנעול והוא אמור להיות טוב. וייד בולדווין, אנחנו יודעים את היכולות שלו, אז ככה במחיר שלו, הוא יותר זול משמעותי. הייתי מאמר עליו כגיבוי. הרי יש לו וזנקוב, וזנקוב זה דאבל דאבל, לא משנה איך תהפוך את זה. עוד מול בסקוניה, שזו קבוצה שלא שומרת על פניו. אז הוא די סגור בה מבחינת קפטן. כן, אני מסכים שמייק ג'יימס הוא... אבל אתה יודע, במקרה ויפול, אז אתה ביום השני עולה לך עם מייק ג'יימס. אתה יכול לקדם אותו כמה נקודות כן, בדיוק. אבל זה מאוד מגביל אותו באסטרטגיה. אני חושב שעמית צודק, קודם כל בחמש, שש, שבע מחזורים הראשונים, אתה בכלל קודם כל מתעסק בלעלות ערך. אתה לא יכול לפתוח את העונה עם 3 שחקני 4. אתה לא יכול, אתה חייב סגל יותר רחב כדי לצבור רגע ערך. אחרי זה תצמצם, אני איתך, יהיה מחזורים, תשים פה 3 שחקני 4, יאללה, שיתפוצץ העולם, תאמר על 7 שחקנים. פה גם מעבר לזה, יש לו עוד 3 שחקנים שהם בפני עצמם הימור פה, בלאט, אבלדה ובולדווין, כאילו... ובולומבוי, סנטר יחיד. עזוב, נגיד ובולומבוי הוא בסדר. יש לו פה אולי 3-4 שחקנים גרנטי. אני חושב שזה קצת מסוכן מדי תחילת עונה, הייתי הולך יותר על איזון. אבל בסדר. בואו נציג את הקבוצות, אתם רוצים? אם בניתם, אני אציג ראשון. אני בניתי, אני דקה אציג. אז אתה קודם? אהבת את האבטר? כן, יפה. יאללה, בוא תראה לנו קצת. שנלמד. איפה? ניכנס שוב לאפליקציה המחורבנת אז שלהם. בוא, אני אציג. אתה רוצה אני אציג קודם? איזה לא, לאט כולם. תציג ראשון, אלא תציג. יאללה, אני אציג. לא, הנה, שנייה, אני אציג, דקה אני... לקחתי, שלא תגנבו לי את הקבוצה. למה? אבל באתי להציג. רגע, אני רק אשים כוכבית. השנה אני בונה 3 קבוצות, אני בא להתמודד פה על התואר. תמיד באתי עם קבוצה אחת, אני תמיד אציג את הקבוצה הזאת, אותה קבוצה אחת. אני בונה פה 3 קבוצות, אני הולך לקחת את התואר. זהו, נגמר הסיפור של כל הקבוצה אחת, אני רוצה 3 קבוצות, להתחיל כמו שצריך. טוב, אז אני עוד רוצה לעשות שינויים בקבוצה, אבל אני רגע אדבר על האסטרטגיה. קודם כל, באמת רציתי קצת לבנות יותר רחב בתחילת העונה כדי לצבור, אז לקחתי שחקנים שקצת שחקים יותר. יש לי פה את בר תימור וקלזקיס האלה שהם מבחינתי לא ברוטציה, זה לא משנה. ככה, סנטרים, אני חושב, אתם רואים את הדבר הזה שאני מציג פה? סנטרים, אני חושב שזה מאסט, לקחתי 2 סנטרים שאמורים לשחק הרבה, פפאיאניס ורייט. חושב שזה אחלה לפתוח איתם את העונה. רייט יש לו טיפה משחק קשה, אבל הוא אמור לשחק שם הרבה. גם פפאיאניס כרגע בלי פה אריה אמור לשחק הרבה. פורורדים, אז יש לי את וזנקוב קפטן יום ראשון. יש לי פה את פטרושה ואת אוסמני, שאני מביא אותו נטו בשביל העליית הערך, אל תדאגו, הוא לא קפטן. רכזים, בעיקרון ביום הראשון יהיה לי את ברוקס, אבל ביום השני יהיה לי את מונטרו ובולדווין, שאם וזנקוב ייפול, אני אקפטן את אחד מהם, אני לא יודע עדיין מי, ולקחתי צפנוליס בבית מול ז'לגיריס. כנראה אני עוד אעשה שינויים פה של מונטרו אולי, אבל בגדול אני מאמין שזה הכיוון. שחקנים שאני ארוץ איתם, איזה כמה מחזורים. יפה מאוד, תן לי, אני משהו ממש דומה. רגע, אני אעשה סייב. אז אני גם, אלעד, זה הכיוון. גם כמו אצלך, פפאיאניס, אוסמני וזנקוב קפטן, סורקין אצלי ופיג'י דוז'יר, ספסל מונטרו, משה רייט ובולדווין. וואו, ממש דומה. כן, אנחנו חושבים אותו דבר, ומאמן צ'רס, וטימור ושמדורוב, חסכתי את ה-0-1 ששמתו קצלקיס. אהבתי את סורקין, אגב. כן. דוזיר, לא יודע, סקפטי קצת כמה הוא ייתן בפנטזי, אבל סורקין זה טוב. כן, זהו, אין יותר מדי. אנחנו פתרנו את הבעיה של הקפטן יום שני עם בולדווין או מונטרו.
מהמם. גם פה פפאיאני זה בגלל, אם הם לא יביאו עוד צנטר, אם הם מביאים עוד צנטר, שולח אותו, ברור, ברור. אבל כרגע זה המצב, זהו, יאללה עמית. זה ראשוני, יש עוד 30 ימים כמעט. כאילו, צריך להתעדכן, פציעות, יש עוד יורו בסקט באופק, יהיה פה עוד הרבה שינויים. עמית, אתה על מיוט? טוב, אני יאללה, אציג, רואים. אתם רואים? כן. וברמה העקרונית זה מאוד התחלתי, זה עוד ישתנה בטוח, אבל מבחינתי בסנטרים אני מנעול, זה מוטלי ופפאיאניס, אני חושב שמוטלי הולך לתת פה דאבל דאבל כל משחק, פה אין פה שאלה בכלל, במחיר שלו 13.5, הוא לדעתי במחיר שלו הוא אמור להיות מתומחר, לפחות ברמה של טייריק ג'ונס, נראה לי מאוד יקר, 14.5, אבל הוא זה יחיד, עמית. טריק ג'ונס יחיד, תחשוב, הוא אמור לתת המון. בסדר עדיין, אני לא יודע, נראה לי קצת גבוה לתחילת עונה, שנה קודמת הוא התחיל במחיר 10 ומשהו לדעתי. נכון. זהו, ברמה הזאת פורורדים, ג'מארי פארקר יהיה אצלי, יחד עם דוזייר, דוזייר תומחר פה גר, שתי אלו מנעול מבחינתי. סטרלין בראון, יכול להיות שזה ישתנה, אני מאוד אוהב את השחקן הזה, אבל יכול להיות שהוא לא יהיה הגארד אצלי. אלפא דיאלו, גם סימן שאלה. פופט, אני חושב שבמשחק בית בהתחלה, לפחות ברמה של מאמן, אני חושב שהוא כן יכול לנצח את ולנסיה בבית, וככה להמר על המאמן, זה נראה לי אחלה הימור, ולהשאיר את רוב הכסף לשחקנים אחרים. בר תימור, אני חושב בארבע, הוא יכול לשחק, הוא תלוי בסיטואציה, אני חושב שהוא כן ישחק. זהו, 23-6 לשתי עמדות, גארד ופורד, אני עדיין צריך עוד לחשוב על זה, אבל ברמה העקרונית אני חושב שפורסט אחלה במחיר 9-9 לרכז פותח. ועוד איזה פורד, אולי ג'אנטונן או מישהו שמשחק ביום 2, אם אני חייב לסנן, אז אלפא דיאלו יכול להיות אחלה אופציה. אלפא דיאלו. טוב, אחלה עמית, כרגיל, בלי וזנקו, בלי מאמן מובטח, חי על ההימורים האלה. ומרקוס האורד עוד יכול להיכנס חבר'ה, אני לא אומר שלא, אבל שוב פעם, זאת הקבוצה הראשונה, זאת תהיה הקבוצה הבחירה, אני בונה עוד שתי קבוצות, זה עוד ישתנה. עמית, הפועל תל אביב הם במשחק הראשון בברצלונה או מה? משחק בית כביכול מול ברצלונה. כן, סבבה, יש להם לא משחק קל מול הסנטרים של ברסה. דווקא מוטלי, מול הסנטרים שלהם, הוא אמור לטחון אותו. כן? כן, כן, מוטלי יסתדר. יוסופה. הרנן גומז וווסלי? הם לא שומעים, וסלי זה לא מה שהיה פעם. יוסופה. עזוב יוסופה, הוא עושה לו הטיית זריקה אחת, הוא נותן לו מכה בראש. טכנית, עזוב, זה יוסופה הוא צועק לי. אני אזרוק לכם כמה שמות, חיפי ב-11 מעניין, שטרזל לא יודע כמה הוא, אבל שטרזל. רגע, די לצעה בשעתה, אנחנו עוד נעשה דירוג. חכה רגע, יש לנו עוד פרק שלם לכל הדבר כזה, זה עוד ראשוני מאוד, זה עוד סתם ישתנה. הראינו כיוון. אני סתם זורק, ג'ורדן לויד נותן אליפות אירופה מצוינת, מתומחר פה 9-1, כן? זה כוכב. די, הוא לא, מייק ג'יימס מסרס אותו. אבל בעמדות שלו זה שטרזל, מייק ג'יימס, לויד ואוקובו. נו. הוא משחק 18 דקות בטוח. יאללה, עמית, איפה הימים אתה פחות מ-25 דקות, אתה לא מסתכל על השחקן. נכון, הוא לא יהיה אצלי, כן, אבל זה עוד איזה שם לזרוק. רק נקודה, אני חייב לציין אותה, אני הייתי מופתע מהמחיר הזה. פרנסיסקו במחיר 14.1, נראה לי מופרך, הגזימו, בואו, לא צריך להגזים. לא, שלגליה 15.5, מה? זה שלגליה פריים? מה קרה? חתם בברצלונה 15.5? לא, אני מסכים, יש פה כל מיני עקיצות של מחירים שנראה לי הזוי, אבל אנחנו ניתן על זה דגש בפרק בכל אחד שרלוונטי. צריך להבין שזו עונה מאוד מאוד ארוכה, יש פה עונה עם עוד משחקים, אז אנחנו נראה פה עוד ועוד רוטציות, אז אם אתם מצליחים לשים את העין על שחקן שמשחק הרבה, זה מאוד משמעותי אפילו יותר מעונות קודמות, כי השנה באמת לא יהיה הרבה שחקנים שמשחקים כל כך הרבה דקות, זו עונה מאוד ארוכה, אנחנו נראה פה הרבה מנוחות ודברים כאלה, יש הרבה דאבל גיים וויקים, צריך לתפוס בעין את השחקנים שהולכים לשחק הרבה ולנצל את ההזדמנות, אין מה לעשות, כמו פפאיאניס עכשיו תחילת עונה, יהיה טוב, לא יהיה טוב, אין ברירה, חייב לשים אותו. הוא לשחק, הוא סנטר יחיד. צריך לדוק את ההזדמנויות האלה. טוב, יאללה חברים, אנחנו נסיים. תעשו לנו עוקב, ותחכו לעדכונים.
יאללה, היה אחלה פרק לפתיחת עונה, ושיהיה לנו בהצלחה. יאללה, בהצלחה, חברים.